קשתנו על שכמנו, דגלנו רם ביד, ליער חביבנו, נלך גדול וקט. היום ל"ג בעומר, היום ל"ג בעומר, היום ל"ג בעומר, היום ל"ג בעומר. קשתנו איש נמשוכן, נזרוק למעלה עץ, שולחן יפה נערוכה בדשא תחת עץ. היום ל"ג בעומר, היום ל"ג בעומר, היום ל"ג בעומר, היום ל"ג בעומר. תאכל ציפור איתנו, תשתה גם פרחנו, חג ל"ג בעומר לנו, שמחה לבת ולבן. היום ל"ג בעומר, היום ל"ג בעומר, היום ל"ג בעומר, היום ל"ג בעומר. היה בישראל בר כוכבא שמו, איש צעיר וגבה קומה, עיני זוהר לו. הוא היה גיבור, הוא קרא לדרור, כל העם אהב אותו, זה היה גיבור. יום אחד קרה מקרה, המקרה עצוב, בר כוכבא נפל בשבי והוא שם בכלוב. מה נורא כלוב זה? פה שאג אריה, אך ראה את בר כוכבא, התנפל אריה. אך תאונה בר כוכבא, מה גיבור ואז, אף קפץ על האריה וקל כנשר טס. על הר וגיא הוא שט ודגל דרור ביד, כל העם מחה לו כף, בר כוכבא הידד. על כל שביל, עד אור בוקר בוא נגיד, גיל צליל כל הלל, ל"ג בעומר ישראל. אש אש כל תל, מזורח וזוחל, אש זה הלל, חגגו חגלי ישראל. אש על כל שביל, עד אור בוקר בוא נגיד, גיל צליל כל הלל, ל"ג בעומר ישראל.
בחומה, הנה זוהר עוז. הוא היה גיבור, הוא היה גיבור. בואי נעשה רגע מעגל גדול. מה גיבור ואז, אף קפץ ירון, על תרגע. לא חייבת, אם אני מתביישת אז לא. מי שרוצה, בסדר? אולי חברה תבוא איתך. ואז את המעגל, אני אחלק לכולם תופים ונתחיל כבר בפעילות. הנה חמודים, לכו אחורה. מעגל זה אומר כל זה. פה ריק, כל זה. בואו נראה שלא יהיה לך באוזן. מה? נשים את זה פה. לפי הסדר, הנה, קחי, בסדר, הנה. קדימה. הנה. קדימה, עוזרים נחמדים שלי בזריזות. הנה, בזריזות, קדימה, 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 קדימה. אחרי הפעלה יסגר בטוח. רצים ישר ל... קדימה. טוב, אבל הטוב רוצה אותך? אתה יודע את זה? אתה יודע שהטוב רוצה אותך? חבל. הוא אומר לכם דבר כזה, תראו לחימום. כשאני אגיד לכם, כשאני אוריד את הידיים, אני רוצה שכולם יתופפו הכי חזק שהם יכולים. תכף, עוד לא. רק כשאני אגיד לכם יתופפו הכי חזק, אבל ברגע שאני מרים את הידיים, כולם משתתקים. בסדר? בואו ננסה ידיים למעלה, ונער אותם טוב, שיהיה לנו קל לנגן, שהדם יזרום. יד ראשונה, ויד שנייה, ושתי ידיים, ואף פעם לעשות לי, אתם שמעתם מקודם שהם עשו רעש? שמעתם? אז אני רוצה שתעשו יותר רעש. בסדר? כולם לעשות לי הרבה רעש! קדימה! יד אחרי יד, יפה מאוד. אז בואו נעצור, ידיים למעלה, לעשות לי עכשיו הרבה רעש! קדימה! עכשיו אם אתם רואים כבר, זה סוף המדורות, אני רוצה שכל הילדים שפה מסביב ישמעו כאילו רק עכשיו התחלנו את המסיבה, בסדר? כאילו רק עכשיו באנו, מלאי אנרגיות, ונעשה להם הכי הרבה רעש שאפשר. קדימה, נתכונן עד למעלה, והפעם נעשה הכי